ועכשיו להצגת הזוכה הבא בפרס, אני מזמין את דוקטור ענת מטר. ענת מטר, מרצה באוניברסיטת תל אביב, ופעילה פוליטית, בין השאר להגנת זכויותיהם של אסירים ואסירות פלסטינים. בספרה על דלות המוסר, כתבה את השורות הבאות. לא עקרונות מופשטים, לא רגישות אסתטית, ואף לא תביעתו של האחר, יכולים להתרגם למונחים של רצון פוליטי, וודאי שלא לפעולה פוליטית ישירה. אבל, באשר הפילוסופיה יכולה לאפשר את המסגרת המושגית שבה הרצון הפוליטי התנסח, היא כלי הכרחי במאבק. באשר יכולה לסלק דימויים כוזבים שלפיהם המאבק הפוליטי נענה לעקרונות או לקורבנות, ואינו עולה בראש וראשונה מתביעה עצמית למימוש חירות, ומהתנגדות לדיכוי, עליה לעשות זאת. זו איננה מחויבות מוסרית, אלא פשוט מהותה הפוליטית של הפילוסופיה, ומהותו הרפלקטיבית של השמאל. ענת מטר, בבקשה. מה שרציתי בעצם זה להכין לכבוד יונתן מצגת עם כל מיני סרטונים קצרים, אבל אז התברר שהם לא הוסרטו בעצם, או שהמצלמות לא עבדו, או שחיילים ירו במצלמות כדי שהן לא יעבדו, או שהתיקים עם התיעוד מהמצלמות שכן עבדו הלכו לאיבוד, או שהסרטונים נערכו באופן מגמתי. בקיצור, אני אקרין לכם סרטים בדיבורים שלי ואתם תפעילו את הדמיון. אז הסרטון הראשון הוא דווקא שלי. ילדה יושבת במטבח ומשוחחת עם אבא שלי, שעות, לומדת פוליטיקה. אבא שלי היה המחנך הפוליטי שלי, הראשון. בבית שלנו שרר קונצנזוס על כמה דמויות שצריך לתאב. בבית שלנו שרר קונצנזוס על כמה דמויות שצריך לתאב, בראשן אפילו לפני בן גוריון צעד משה דיין. וכמה דמויות שמשמשות מודל, מופת, דמויות שנכון להתחנך עליהן. שתיים מהדמויות הללו שרויות עמנו הערב. אחת פה, ישעיהו לייבוביץ', והשנייה היא נמרוד אשל. ללייבוביץ' אני אגיע בסוף הדברים. נמרוד אשל, אני אזכיר לי יתר ביטחון, מי שלא זוכר או לא יודע איכשהו, הוא מנהיג שביתת הימאים ב-1951. אדם ללא חת, שהוביל את המרד מתוך הבנה פוליטית עמוקה ומתוך אומץ גדול. עליו גם שילם כשנמנע ממנו במשך שנים עבודה בצים. והוא שרו עמנו הערב, משום שאת הפרס על שם לייבוביץ' מקבל נכדו, יונתן. ואיזה עונג וכבוד הוא עבורי להעניק את הפרס הזה ליונתן, גם בגלל סביב נמרוד ועוד בנוכחות רעייתו ברכה שנמצאת פה, סבתא של יונתן. כאן מגיע מקבץ סרטונים, גמרנו איתי, עכשיו מגיע מקבץ סרטונים אבודים של יונתן הילד, שהוא משחק עם בעלי חיים שונים, את התיעוד המשוחזר קיבלתי מטעמי פולק, משחק עם בעלי חיים שונים, שפנים, חולדות ותרנגולות, ילד בן 7 שמחליט להיות צמחוני, וכבר נער צעיר בן 12, שמאמץ אורח חיים טבעוני ומצטרף לאנונימוס. וכבר, הנה מגיע המעצר הראשון, יונתן בן ה-13, מחלק כרזות הסתה, הוא כבר מסית בגיל 13, בחברת יוסי וולפסון, שנדמה לי שיושב פה, עכשיו חושך ואני לא רואה, והיה נדמה לי, בכל אופן, הוא מחלק כרזות הסתה בכיכר רבין, נלקח לחקירה, בגיל 13, אבל בשל גילו הצעיר, לא הוגש נגדו עדיין צו אישום, מה שאי אפשר להגיד על יוסי. אבל כמו שאתם יודעים, כתבי האישום יגיעו בשרשרת בהמשך. הסרטון האבוד הבא, כמה שנים אחר כך, משעשע במיוחד. יונתן בלשכת הגיוס בתל השומר. הוא נשלח בבקו"ם מפה לשם, מלווה באיזה חיילת שהוא חס וחלילה לא ילך למקום לא רצוי, עד שהוא מגיע למשרד שבו נמסרת לו ההודעה המשמחת, חוסר דרישה של המערכת. כלומר, הוא אפילו לא זכה להיות קליינט של ישי. ולא של פרופיל חדש ולא של מסרבות שעוד לא היה אז, אבל כן, מתחת לסף הסירוב אפשר לומר. הוא משוחרר כי המערכת לא רוצה אותו. יונתן המשוחרר
נסע לאירופה, התגורר בסקוט והצטרף לפעילויות נגד הגלובליזציה, נגד ארגון המדינות המתועשות, G8, הבנק העולמי וקרן המטבע הבינלאומית, והפרק הזה נגמר למזלנו בגירוש. למזלנו, מפני שהימים הם ימי האינתיפאדה השנייה, והתחלת הקמת חומת האפרטהייד. בתגובה הקימו יונתן ועוד חברים וחברות את אנרכיסטים נגד הגדר. הם פועלים קודם כל במחנה העולים במסחה ובהפגנות בבודרוס, ואחר כך בבילין, נעלין, אל נבי סלח ובכפרים אחרים. ושם באמת נפגשנו. אני מניחה שלא מעט מהבאים לאולם הזה הערב זוכרים את הצעדה האינסופית לבילין ביום קיץ לוהט. המונים, רבים מהם די מבוגרים, מובלים בדילוגים בין סלעים על ידי צמד הרועים הצעירים, עינת פודחרני ויונתן פולק. מסוג האירועים שאי אפשר לשכוח אם הייתם שם, ואני באמת בטוחה שרבים מכאן היו שם. ואני חשבתי כבר אז, באמת, באותו יום, איזה אמון יש לכולנו בצעירים האלה? כמה אמינות, דיוק, הבנה, ידע ונחישות הם מקרינים על כולנו. ואני חוזרת על המילים האלה, כי אני חושבת שהם מאפיינים את יונתן בצורה פשוט אולטימטיבית. אמינות, דיוק, הבנה, ידע ונחישות יש בהם. וזה קרן על כולנו באותו יום. ולא היה לנו צל של ספק שאנחנו בידיים טובות. למרות החום, המרחק, הדיסאוריינטציה, הרוח הטובה ששרתה על כולנו בצעדה הזו מספרת המון על מי שהוביל אותה. באמת, הלוואי שהיה סרטון מהאירוע, ואולי אפילו יש. אני חושבת שהפרקים הבאים די מוכרים למי שהגיעו לכאן הערב. אולי לא כולכם יודעים על הפציעה מרימון הגז שחיילים ירו ישירות ובמכוון על יונתן שפגע לו בראש. אולי נשכחה הפגנה בקריה שבעקבותיה יונתן הורשע בהתקהלות אסורה וקיבל מאסר על תנאי. אבל בוודאי תזכרו את הפגנת רוכבי האופניים ב-2008. ההפגנה התמקדה אז במחאה נגד המצור על עזה. מחאה עממית, יפה, חיננית, שדרות רוטשילד התמלאו באופניים. והניגוד לחוסר להיעדר החופש בעזה היה מקומם והיה חשוב. זה באמת הייתה מההפגנות היפות והדי נדירות. בכל אופן, בתוך כל זה, שני שוטרים בלבוש אזרחי ניגשו ליונתן, הורידו אותו מהאופניים ושלחו אותו למעצר. יתר המדוושים והמדוושות המשיכו לעכב בנחת את התנועה, שום דבר לא קרה. מכיוון שדובר שוב בהתקהלות אסורה, השופט נאלץ להפעיל את התנאי, אבל הוא הציע ליונתן לרצות את עונשו במתכונת של עבודות שירות. יונתן, כמו שאתם יודעים, סרב. עבודות שירות עוזרות למדינה, ואילו כליאתו תעלה לכסף. הוא נשלח לכלא לשלושה חודשים. לאמירה האס ששוחחה איתו אז, הוא אמר, אני מצטטת את יונתן, אני לא מבין איזו אופציה אחרת יש במצב כל כך קיצוני, שבו 4 מיליוני בני אדם מוחזקים תחת משטר צבאי, ללא זכויות דמוקרטיות, במדינה שמעוניינת לדמות עצמה כדמוקרטית. במצב שבו מוטל מצור וענישה קולקטיבית על 1.5 מיליון בני אדם, אפשר בכלל להסס אם לצאת למחאה מאוד מינימלית בתל אביב? זה נראה לי במסגרת החובה האנושית, המעט שאנחנו יכולים לעשות. השאלה היא לא למה לי כל הבלגן הזה, זאת הייתה השאלה של אמירה, למה לך כל הבלגן הזה? השאלה היא לא למה לי כל הבלגן הזה, אלא למה כל כך מעט מצטרפים. וזהו עצם העניין. אני חושבת שתוכן הפסקה הזו הוא שכינס אותנו כאן הערב. הוא עילת הפרס, והוא שצריך ללוות אותנו כשנצא ממנו. בסרטון אבוד נוסף שלא היה, כן, מהשנה שעברה, נראית חבורה קטנה מאוד שמובלת בידי יונתן, מיכל, קובי ועדי. חוסמת את רחוב הרצל בתל אביב. עמדנו שם קומץ קטנטן של אנשים. ואת התסכול על פניו של יונתן, ולמחרת, בקולו, קשה לי מאוד לשכוח. איפה כולם? למה כל כך מעט מצטרפים? יכולתי להמשיך למנות כאן את המאסרים והמאסרים הבאים. את רדיפתו של יונתן על ידי הארגון הפשיסטי עד כאן, רדיפה שהגיעה עד קירה, ואת ההשתאות המתמדת של שופטיו על נכונותו לשבת במעצר או במאסר, במקום שהיה יכול בקלות להימנע מכך, במחיר אישור זעיר למערכת, אותה מערכת שרצתה להרחיקו ממנה כבר בגיל 18. אבל במקום להמשיך עם הסקירה הזו, אני מבקש להרהר קצת על פעולתו של הרץ הבודד למרחקים ארוכים. מה משמעותה של פעילות פוליטית רדיקלית שרק בודדים לוקחים בה חלק? מה מאפשר לה להישאר פוליטית, מדויקת, חשובה, ולא להפוך למוסרנית, ממרקת מצפון ונרקיסיסטית, ולא תכננתי את זה, אבל במקרה שמעתם מה אני חושבת על פעולות כאלה.
יש פה משהו ייחודי וחמקמק, שעליו צריך להתעכב. כי יונתן מקבל את הפרס בדיוק בגלל המשהו הייחודי והחמקמק הזה. ואני חושבת שמדובר בשילובים, ומיכאל דיבר בשילובים בהקשר של, של ישי, והשילובים הם די דומים, אבל גם לא לגמרי חופפים. אז אני חושבת שמדובר בשילובים. ראשית, מדובר בשילוב בין הבנה פוליטית עמוקה, וכן, אני משתמשת בדיוק באותן מילים שבהן תיארתי קודם את נמרוד אשל. אז הבנה פוליטית עמוקה, השילוב בינה לבין אומץ אישי, כמובן, אבל עוד יותר מהאומץ, חברות. הפעילות של יונתן היא פעילות של חבר, של חבר קרוב. נדמה לי שכל מי שבאו איתו במגע בהקשר של הפעילות הפוליטית יסכימו איתי. לא לחינם יונתן הפך לדובר ועדת התאום של ההתנגדות העממית, לחלק אינטגרלי מהוועדות העממיות. הוא חבר. והוא חבר כי הוא יודע לעמוד ליד, ביחד, לבד, מאחור, לפנים, והוא מרגיש בדיוק מתי נכון להיות בכל אחת מהפוזיציות האלה. מתי להוביל, מתי להיות מובל. מדובר ברגישות שהיא ייחודית מאוד והכרחית מאוד. שנית, אותה הבנה פוליטית עמוקה היא עצמה הבנה של הקשר העמוק שמלכד את המאבק נגד משטר הגזענות והאפרטהייד, עם אורח חיים טבעוני ועם מאבק לזכויות דיור, נגד רשויות הקפיטליזם העולמי ובעד האסירים הפוליטיים. מה שהשילובים הללו מאפשרים הוא חריגה מאיזו מחויבות מוסרית אמורפית ומופשטת, מהסוג שמעלה באפי לפחות ניחוח של הקרבה נרקיסיסטית, לעבר פעולה שהיא בבסיסה למען כולנו. כולנו החיים על פני כדור הארץ, כדור הארץ עצמו. כולנו כאן במשטר האפרטהייד הישראלי. מובן מאליו שאין לטשטש את ההבדלים העמוקים בין מי שנועלים את המגף, מי שנהנים ממנו בעקיפין, כולנו פה, באולם הזה, ומי שנרמסים תחתיו. ובכל זאת, כולנו מבקשים חופש. כולנו רוצים לחיות במשטר דמוקרטי, לא דורסני. וכשאנחנו מבינים זאת לעומק, ההבנה מחלחלת לגוף ממש. באותה שיחה עם אמירה, יונתן אמר, אני לא אוהב את הייצוג המרטירי של פעילות פוליטית. אני חושב שהרבה תשוקה מעורבת בה, ורגשות מאוד חזקים. אני מאמין שהפעילות של כולנו משפיעה על המציאות בכל מיני דרכים. על אנשים ובדרכים אחרות. וכשאני אומר אנחנו, זה קודם כל פלסטינים. חשוב לזכור שתנועת ההתנגדות העממית היא קודם כל פלסטינית. ואנחנו הישראלים בכל זאת הערת שוליים. אם כי אני לא מנסה למזער את חשיבותנו. נראה לי שמהמילים הללו אפשר להתחיל לגעת באותו משהו ייחודי וחמקמק שאני מבקש לשים עליו אצבע. יונתן הוא גיבור שאיננו רוצה להיות גיבור. הוא פועל פעולה ייחודית שמבקשת לא להיות ייחודית. פעולה שמתבלטת, אבל כל מטרתה הוא טשטוש של הבליטה. כשיונתן מבקש לקבל מהמשטרה ומבתי המשפט יחס שלא יהיה שונה מהיחס שמקבלים פלסטינים, הוא יודע שמבחינה מבנית הדבר אינו אפשרי. אבל הוא גם יודע שכדי שהיחס יהיה פעם שווה, אין מנוס מהליכה בדרך שבה אתה יכול למצוא את עצמך לבד, או אם כל כך מעט מצטרפים. אולי אפשר לנסח זאת גם כך. ליונתן אין ברירה אלא להיות מודל, דמות מופת. גם ישעיהו ליבוביץ' היה דמות מופת כזו. גם הוא עמד לבדו פעמים רבות. מרקוס קלינברג, בספר שכתב עם מיכאל, סיפר איך כל המדענים שפנה אליהם מטעם המכון לביצוע פשעי מלחמה בנס ציונה, נעתרו לכל בקשה שלו, למעט יוצא מן הכלל האחד, ליבוביץ'. קולו היה ייחודי, וכן, גם קולו הפיזי, חיתוך הדיבור הייחודי שאתם שומעים עכשיו באוזניים. גם הייחודיות של ליבוביץ' שילבה הבנה עמוקה עם אומץ ועם חברות. על ההבנה והאומץ אין מה להכביר מילים, אתם יודעים את זה. החברות ניכרת היטב בחרך המכתבים המאגד מאות תשובות של ליבוביץ' כתב בסבלנות ואהבה, ולפעמים גם חרון לפונים אליו. אבל חשוב לי לומר כאן גם את זאת. כשלקחתי השבוע את ספריו של ליבוביץ' המונחים על מדפיי, ספרים שהרבתי לקרוא בהם בעבר, היכה בי הזמן שחלף. מובן שידעתי שלייבוביץ' היה ציוני, שהתנגדותו העזה לכיבוש שולבה בתמיכה איתנה בקיומה של ישראל. ידעתי. אבל חריפות ההתבטאויות שלו נגד הצבא כערך מקודש במדינה, נגד המתנחלים הפוגרומיסטים, נגד פחדנות וצביעות, אפשרה לי להניח את הידיעה הזאת בצד. את זה אני לא יכולה לעשות יותר. כיום אני מתכווצת כשאני קוראת את המשפטים הבאים, ממכתב שכתב ליבוביץ' למשורר דני שפנה אליו ב-1970, ואני מצטטת את ליבוביץ'. אני מכחיש בתוקף את האשמתך חסרת הבסיס בדבר מערכת של זוועות והשפלות המיוסמת על ידינו נגד הערבים. אין מערכת כזו בישראל,
ואין כל כוונה לייסד שלטון של גזע יהודי עליון על אוכלוסייה ערבית נחותה. יש, אתם מכירים בטח איזה גרפיטי כזה, לייבוביץ' צדק. אז צדק בכל מיני דברים, אבל פה לייבוביץ' טעה. ובדיוק לכן אל לנו להשאיר את יונתן לבד, כל כך מעט מצטרפים, במאבק נגד משטר האפרטהייד. זהו. טוב, זה מאוד מביך אותי, כל הדבר הזה. קודם כל מזל טוב לישי ותודה לענת, למרות שהביך אותי, למרות שהבטיחה לא להביך אותי. כמו שזלדון הסביר לי, הכל פה מאוד סודי, ולא מגלים מי העמיד את מי לפרס ומי הצביע בעד ומי הצביע נגד בוועדת הפרס, אבל תודה בכל זאת. החלק הכספי של הפרס יעזור לנו קצת לשלם חלק מחובות הענק שלנו לעורכת הדין שלנו גבי לסקי, ש... שעבדה במשך שנים בהגנה על פלסטינים בבתי המשפט הצבאיים, גם כשהתשלומים ששילמנו לה היו הרבה פחות ממה שהיינו אמורים לשלם לה והרבה באיחור. למרות כל הסודיות הזאת, אני חושב שכולנו יכולים להסכים שאם לא הייתי יושב שתי תקופות קצרות בכלא בזמן האחרון, כנראה שלא הייתי פה. אז לפני שאני אתחיל, אני רוצה להגיד שמחר אמור להתקיים עוד דיון הערכת מעצר, אני באמת כבר לא זוכר איזה מספר, אבל הרבה, של החבר והשותף, אין מילה בעברית לרפיק, לקומרד, מוחמד כנענה. הוא נעצר בכל מיני טענות מופרכות, אחרי שנאם בשייח ג'ראח וקרא להתנגד למצעד הדגלים. הוא עדיין יושב במעצר. עם היסטוריה ארוכה של מעצרים מנהליים, של מאסרים, של מעצרים רגילים, כנראה שאין כמעט אף אחד שמבין יותר טוב ממנו שהשריעות של הכלא היא המחיר שפלסטינים משלמים על בחירה במאבק, וזה בשונה מאיתנו. צריך לשחרר אותו לא מחר אלא עכשיו. ויש גם את רדאן פאר אבו עטואן, ששובת רעב כבר 54 ימים במחאה על המעצר המנהלי שלו. בג"ץ אומנם מקפיא את המעצר שלו, מה שהם קוראים התליה, בגלל המצב הרפואי שלו, אבל ברגע שהמצב הרפואי שלו ישתפר, אז כמעט באופן אוטומטי המעצר המנהלי שלו יושב על כנו, ולכן הוא עדיין שובת רעב. ואם הוא, כל עוד הוא לא משתחרר וממשיך בשביטה, המעצר שלו הוא גזר דין מוות לכל דבר. ביום רביעי בשבע תהיה הפגנה מול בית החולים קפלן שבו הוא מאושפז, והייתי שמח אם כולכם הייתם שם. אני רוצה להתעכב עוד רגע לכבודו ולזכרו של פאדי וושחה, שמסתערבים התנקשו בו בזמן הפגנה מול בית אל ב-18 במאי, קצת לפני חודש, ביום של השביטה הגדולה. הוא היה מבוקש תקופה, ובזמן ההפגנה מסתערבים ניגשו אליו, שלפו אקדח וירו בו מאחורי האוזן. ממש כמה דקות אחרי זה, עוד לפני שהוא הגיע לבית החולים בכלל, קצין שב"כ התקשר לאח הגדול שלו ואמר לו, אקולק מברוק, לאנו פאדי שהיד, שאני אגיד לך מזל טוב, כי פאדי שהיד. פגשתי אותו בפעם הראשונה בנבי סאלח, כשהוא היה מגיע להפגנות אחרי ששוחרר בעסקת שליט מהכלא, הוא והבן דוד שלו מעטז, שגם כבר לא איתנו. מאז הוא נעצר ביום שבו הרגו את מעטז בבירזט, ישב שוב בכלא, נפצע שוב,
ונרצח. וגם את זכרו של אסלאם בורנאט, שנרצח בבילין ממש באותו יום שפאדי נרצח בו. הוא היה בן 16 כשחייל ירה בו בראש. וגם את עיסא ברהם, זכריה חמייל, מוחמד חמייל ואחמד בני שמסה, ארבעת השהידים של המאבק על ג'בל סבח בביתה, שנהרגו בששת השבועות האחרונים. מוחמד ואחמד, שני בני 16, נהרגו בהפרש של שבוע אחד אחרי השני, יום שישי אחרי יום שישי, והם היו בני אותה כיתה. השימוש במילים אפרטהייד וקולוניאליזם לתיאור המצב בפלסטין היה שמור עד לא מזמן רק לקצה של הקצה של קצה השמאל. נראה לי שבשנה האחרונה, אולי קצת יותר, נפרץ איזשהו סכר והשימוש בהם הולך ומתרחב. אבל למילים יש משמעות, והשימוש בזוג המילים האלה, אפרטהייד וקולוניאליזם, מעלה את השאלה, גם ברמת הזהות וגם ברמת המעשה, של מהו שמאל של חברה מתנחלת. והחברה הישראלית כולה היא חברה מתנחלת. קודם כל ולפני הכל, אנחנו חייבים להתמודד עם המציאות הזאת ולהפסיק לשתף פעולה עם החלופה המזויפת בין ישראל לשטחים, עם החלוקה, סליחה. הכוונה היא כמובן לא שצריך לוותר על הניואנסים או על הגוונים של האפור במציאות, כי המציאות היא אף פעם לא אחת, אבל בין הים לנהר יש משטר אחד קולוניאליסטי שכולו, כל כולו, אינו לגיטימי. וכשהמשטר אינו לגיטימי, מה התפקידם של בני החברה המתנחלת שמתנגדים לו? מה התפקיד שלנו? בכל חברה מתנחלת ישנם גם ליברלים שמעוניינים ברפורמות שמשפרות את המצב, אבל גם משמרות אותו. כך היה גם בדרום אפריקה, וזה גם המצב, כזה הוא גם רוב השמאל הישראלי שעוסק בכיבוש, כלומר בכיבוש של 67. בשנים האחרונות, מול המשבר הגדול של השמאל היהודי, מול הקצנה המטורפת לימין, עולות מדי פעם כל מיני יוזמות שותפות כאלה של מה שאני קורא לו שוויון מדומיין. אלו תמיד תוכניות שבהם הפלסטינים מצילים את השמאל הישראלי דרך כל מיני מדגנונים של שוויון ייצוגי, אחד לאחד. האחרונה בהם, אם אני לא טועה, אני בטח כן טועה והיו אחרות אחרי, האחרונה שאני מכיר הייתה בתוך מרץ. המודל הזה בעייתי בעיניי מאין סוף סיבות, אבל הראשונה בהם היא שהמאבק לשחרור חייב להיות מובל על ידי אלו שהם מבקשים להשתחרר, לא על ידינו. אני לא אמציא פה שום דבר חדש, יש מעט מאוד דברים שעוד אפשר להמציא, אבל מול הנטייה הזאת של השוויון המדומיין, אני רוצה להציע מודל אחר של הדחייה של הישראליות במובן הפוליטי שלה. לא של שמאל ישראלי, אלא של שמאל אנטי-ישראלי. כשלבנים בדרום אפריקה התנגדו לאפרטהייד, הם לא עשו זאת כנציגי החברה המתנחלת המבקשים לתקן אותה, או לשפר אותה, או להציל אותה. הם הצטרפו כמיעוט, וזה חשוב, כמיעוט ל-ANC, חלקם אפילו אחז בנשק, ולמאבק למיתות משטר האפרטהייד והקולוניאליזם. ואותו דבר גם כאן בפלסטין. כדי להצטרף באמת למאבק להפלת האפרטהייד הישראלי, מעט המתנחלים היהודים שמעוניינים בכך, יהיו חייבים לצאת נגד מהות המשטר הקולוניאליסטי, לא נגד סימפטום כזה או אחר שלו. אנחנו חייבים לחפש ולמצוא את דרכנו אל תוך תנועת השחרור הפלסטינית, מתוך ההבנה שעל יהודים להיות במיעוט, ושרק כך, תוך כדי ייצוג והכרת המציאות והפיכה מכוונת של מאזן הכוחות,
ניתן לפעול לשחרור ולשוויון אמיתיים. הדרך לא סלולה בפנינו, איך לעשות את זה לא ברור. אבל יש לדרך הזאת מאות רמזים בדרכי האפר של העבודה הפוליטית של עשרות השנים האחרונות. עוד נדבך של אותה תופעה הוא היחס אל האלימות. רק שלשום היינו בבטא, כמה מאיתנו, וההפגנות שם באמת מההפגנות היותר מדהימות שהייתי בהמון הפגנות בשטחים, ולא רק בשטחים. באמת, הן מתקיימות יום ולילה, כל יום וכל לילה, באמת כל יום וכל לילה, כדי להביא לפינוי ההתנחלות החדשה שהוקמה שם על ג'בל סבח, באדמות של בטא. הרבה דברים אפשר לומר על ההפגנות האלה, אף אחד מהם הוא שגנדי היה מוצא בהם את המשך המורשת שלו. למרות זאת, באיזשהו שלב ביום שישי, הופיעה קבוצה של ישראלים בהפגנה, הם גם היו מסומנים מאוד בבירור כישראלים, אני בטוח שלכולם היו כוונות טובות, נעמדו על כביש האפר שהוביל לאיפה שרוב ההפגנה התקיימה, והחלו לנאום, אחד מהם התחיל לנאום בעברית, באמצע הפגנה של אלפי אנשים, מאות אנשים, לא יודע, שאף אחד מהם לא, כמעט אף אחד מהם לא דובר עברית. זה בזמן שעל גב הגבעה הזאת, עשרות חיילים היו עסוקים בלירות על מאות צעירים שידעו עליהם אבנים. הנואם הסביר לחיילים שמה שקורה שם זה שקומץ של מתנחלים קיצוניים שלא מייצגים את ישראל, מסכן את השלום ופוגע בישראל. ושההפגנה הזאת עם האבנים וכל מה שלא היה שם, היא הפגנה לא אלימה. בתוך כל הדם והאש והשן של הצמיגים שנשרפים, מה שהיה חשוב זה לומר שההפגנה הזאת היא בלתי אלימה. היא הייתה כל כך בלתי אלימה, עד שנער בן 18 נורה בפניו בכדור חי. המקרה הזה לא נובע בעיניי מאיזושהי בעיה רפואית של עיוורון זמני. הוא קשור קשר הדוק לשאלת הזהות הישראלית או האנטי-ישראלית, האנטי-קולוניאליסטית. כדי להצטרף באמת למאבק למיטוט האפרטהייד הישראלי, יהיה על המיעוט שלנו, המתנחלים היהודים, שמעוניינים להצטרף למאבק הפלסטיני, לוותר על השאיפה לצבוע את המאבק בצבעים שהם נוחים לחברה הישראלית, ולהחליף אותה, את השאיפה הזאת, בהצטרפות אמיתית, בפועל, למאבק השחרור של הפלסטינים, תחת הנהגתם. על האמירה הזאת שאני תכף אחזור עליה, על האמירה הזאת בדיוק נחקרתי במשטרה אחרי שהשתחררתי מהכלא בפעם הקודמת, אבל מה שנדרש מאיתנו הוא לחצות את הקווים ולצעוד לצידם של ילדי האבנים ובקבוקי התבערה נגד הדיכוי וחוסר הצדק. בין אם בבטא, בבאב אל עמוד או כמה קילומטרים מפה ביפו כשהמשטרה והמתנחלים משתוללים שם. יותר משקשה לישראלים לחצות את הרוביקון הזה, אני מדמיין שצריך להיות קשה לפלסטינים לקבל ישראלים לחיק המאבק שלהם. זה דבר שאינו מובן מאליו בעיניי, במציאות של דיכוי וכלא ומוות, ותודתי נתונה באמת לאלו מהם שמאפשרים זאת, שאפשרו לי את זה, על המזל הגדול שנפל בחלקי בכך שזה מתאפשר. אני לא רוצה להזכיר שמות כי זה באמת מאמץ שנדון לכישלון ואין שום סיכוי שאפשר יהיה להגיד את כל השמות של כל מי שראויה לכך. ואמרתי כבר בהתחלה שהמעמד הזה קצת לא נוח לי. הוא לא נוח לי גם מפת המבוכה, אבל גם כי פרסים אישיים, בייחוד בנושאים שקשורים לפוליטיקה, בייחוד לפעילות שהיא לא אישית, למאבק, הם ניתנים על עשייה משותפת, ויש משהו שהוא לא הוגן בסימונו של אדם יחיד, בסימון שלי. ולמרות זאת, תודה שוב.
לך. ויותר חשוב מכל מה שאמרתי, יום רביעי בשבע בקפלן.